מסכת בבא קמא דף למד א', מתחילים במסיעת הלשמע בדף למד א' ובד א', שתי שורות מלמעלה, בעצם השורה השלישית מלמעלה במשנה. אומרת המשנה, שני קדרים שהיום מהלכים זה אחר זה, שני אנשים שמתעסקים בגדרות והולכים אחד אחרי השני. נתקל הראשון בשני ונפל, ונתקל השני בראשון, הראשון חייב בנזקי שני. אם נתקל הראשון ונפל, ונתקל השני בראשון, אז הראשון חייב בנזקי שני. והמשנה, הגמרא כמובן צריך להסביר את המשנה הזאת, אם נתקלה בעצם. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן. בא רבי יוחנן ואומר, לא תאמר מתקל רבי מאיר אדמה לתקל פושעו, אל תגיד שמשתתן לו לך נמדה רבי. שאומר סובן לתקל פושעו וחייב, אלא אפילו לרבנן דאמרה נוסו פטור, גם אני בדי רבנן שאמרו נוסו פטור, אך החייב, למה שהיה לו לעמוד ולא עמד? היה לו זמן לעמוד ולא עמד, אבל אם לא היה לו זמן לעמוד, אז לכן הם יהיה פטור. בא את הגמרא, רב נחמן בר יצחק אמר אפילו תאמר, לא היה לו לעמוד. גם אם לא היה לו לעמוד, היה לו להזיר ולא יזיר, זאת אומרת, אני בדי רבנן בר יצחק, הוא היה צריך להזיר. בא את הגמרא ורבי יוחנן אמר, לא היה לו להזיר דתרים, מכיוון שהוא באמצע כבר נפילה, אז הוא טרוד בנפילה הזאת, הוא טרוד במשהו. מכיוון שהוא טרוד במשהו, הוא לא היה לו להזיר. אומרת הגמרא, בוא נראה את המשנה שלנו. היה בעל קורא ראשון או בעל חבית אחרון, אם היה בעל קורא ראשון בעל חבית אחרון, נשברה חבית בקורא פטור, ואם עמד, בעל קורא חייב. זאת אומרת, אם נשברה החבית בקורא פטור, ואם עמד, בעל קורא חייב. אגב, זה משנה הבאה, זה לא משנה שלנו, סליחה, זה משנה בעמוד ב'. אומרת הגמרא, בכל אופן, אנחנו ראינו שאם בעל הקורא היה ראשון ובעל החבית היה אחרון, ונשברה חבית בקורא פטור, ואם עמד בעל הקורא חייב, שואלת הגמרא, מה אליו שעמד לכתף? דאור חירו וקטני חייב, זאת אומרת, מדובר שהוא עמד לכתף, שזה הדרך, ובכל אופן רק מישהו טרוד בלכתף, בכל אופן הוא חייב. אומרת הגמרא, לא. ואם עמד, סליחה, חייב, דאבל להזיר, שהיה צריך להזיר, אם כן, קושיה על רבי יוחנן. אומרת הגמרא, לא. שעמד לפוש, הוא עמד לנוח, ולא נחים ברשות הרבים. אומרת הגמרא, אבל עמד לכתף מי? אבל אם עמד לכתף מי פטור? זאת אומרת, יצא לנו שמעמד לכתף יהיה פטור כעסוק. עמד לפוש יהיה חייב, אומרת הגמרא, עד את אני סייפה, ואם אמר לו לבעל החבית עמוד פטור, ליפלו לו, ליתן בדידי. אם אתה רוצה ללמוד את הסייפה, שכתוב שאם אמר לו לעמוד, אז הוא פטור, בוא תחלק מצד עצמו, באמת דבר רימון שעמד לפוש, אבל עמד לכתף פטור. תגיד, מתי אני אומר שהוא יהיה חייב, כשהוא עמד לפוש, אבל עמד לכתף יהיה פטור? אומרת הגמרא, לא הקא משמעלן דאף אגב עמד לפוש, כי כאמר לי לבעל החבית עמוד פטור. אבל אני בא להגיד שכל המשנה מדברת שעמד לפוש, ואז אם הוא עמד לפוש בהתחלה היה צריך להזהיר, אבל אם הוא עמד, הוא אמר לו תעמוד, גם אם הוא עמד לפוש, גם כן הוא יהיה חייב. עד כאן שלב ראשון. שלב שני אומרת הגמרא תשמע בו ותשמע, היא כדרים והזגגין שהם מהלכים זה אחר זה. זה ברייתא שאומרת ככה, כדרים והזגגין, זאת אומרת כדרים בעלי גדרות, זגגין הכוונה בעלי זכויות, שהם מהלכים זה אחר זה, ונתקל הראשון ונפל, נתקל השני בראשון, והשלישי בשני. ראשון חייב בנזקי שני, ושני חייב בנזקי שלישי. ואם אחמת ראשון נפלו, נפלו ראשון חייב בנזקי כולם. ואם הזהירו זה את זה, פטורים. הכוונה היא כזאת, בואו נתחיל ככה. כל הברייתא הזאת, נסביר את זה לכמה על מסיעת הדשמיא. אבל בואו נתחיל, יש לנו ראשון, שני ושלישי. הקדרים והזגים שהלכו. אז ככה, אם הראשון נפל ונתקל השני בראשון, סליחה, והשלישי בשני, אז הראשון חייב בנזקי שני, שני חייב בנזקי שלישי. מה הכוונה? נראה לכמה על מסיעת הדשמיא. ואם מחמת ראשון נפלו, ראשית נפלו. אם כולם נפלו מחמת הראשון, אז אומרת הגמרא, נפלו ראשון, ראשון חייב, ונזכה כולם. ועוד דבר, ואם הזהירו זה את זה, פטורים. מה אליו? שלא היה להם לעמוד. הכוונה שאם הזהירו זה את זה, גם לי שיכולים לעמוד. קושיה, אני בדי רבי יוחנן, אומרת, כמו לא שהיה להם לעמוד. באמת הם יכלו לעמוד, אבל לא היה לעמוד, מה פטורים? אבל אתה רוצה להגיד, אם לא היה להם לעמוד, יהיה פטורים. איך ידעת, אני אסייף, אם הזהירו זה את זה, פטורים. ליפלו ולהתבדדה, אם ככה, אם אתה רוצה להגיד לי. שהם היו יכולים לומר אם זירו זה יצא פטורים, בואו תחלק בצד עצמו. באמת דברים אומרים שהיה להם לעמוד, אבל היה להם לעמוד פטורים. זאת אומרת, מתי אנחנו רוצים דווקא שהיה להם אפשרות לעמוד, אבל היה לעמוד יהיו פטורים. הוא אומר, תגמרה כמה שמלה, זה מה שהוא רציתי להגיד לנו. דאף אגב, דאף לעמוד, כי זירו זה יצא פטורים, אין הכי נעמי, הם יכלו לעמוד. אבל אם לא יכלו לעמוד, גם אם לא יכלו לעמוד, אם זירו זה יצא, בכל אופן יהיו פטורים. אז זאת אומרת, סליחה, זאת אומרת, הוא באמת יש לו זמן לעמוד. ומכיוון שככה, אם זיר זה יצא, אז אני חייב פטור. אבל אם אין לו זמן לעמוד רק שכב על הרצפה, אין חינם, והוא לא חייב, למה כי הוא טרוד במקרה הזה. עכשיו, צריכים להבין מה הברייתא אומרת. הברייתא אומרת בעצם, הראשון שהזיק את השני, אז הראשון חייב לשני, והשני חייב לשלישי. שלושה אנשים. אומרת הגמרא, אמר רבא, מסביר רבא ואומר ככה, ראשון חייב בנזקי שני, בין בנזקי גופו ובין בנזקי ממונו. שני חייב בנזקי שלישי, בנזקי גופו, אבל לא בנזקי ממונו. מסביר על זה רש"י, והרש"י זה בדף ל"ד עמוד ב', שבעצם זה מדובר ככה. שהראשון בעצם חייב בנזקי שני, אבל איך הוא חייב בנזקי גופו וממונו? גופו של הבן אדם זה לא בו. הממון של הבן אדם זה בו. אז לכן, אם הראשון נפל, אז הוא יהיה חייב, אם השני נתקל בו,
אז הוא חייב בין, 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 בין בגופו בין בממונו. אבל אם הנזק קרה על ידי המקל, הדבר, אז הגל כשהוא הלך איתו, אז אתה, לגבי גופו יהיה פתור. לגבי גופו של השני שנמצא, זה יהיה פתור. למה? מתי אנחנו אומרים שור ולאדם חמור ולוקלים? זה דווקא לגבי ש... לגבי אדם שמת, אבל אדם שנפצע באמת כן לחיים בלה. אבל על ממונו באמת הוא יהיה פתור. וזה מה שכתוב ככה. אמר רבה, ראשון ראשון חייב בנזקי שני, בין בנזקי גופו ובנזקי ממונו. שני חייב בנזקי שלישי, בנזקי גופו ולא בנזקי ממונו. השני חייב בנזקי שלישי דווקא בנזקי גופו ולא בנזקי ממונו. והגמרא תסביר את זה עוד רגע אחד. אומרת הגמרא, ממה נפשך? אם נתקל פושע או שני, למה לחייב? אם תרצה להגיד נתקל פושע, אז למה שני יהיה פטור על הממון שלו? ואם נתקל הפושע הוא, אפילו ראשון אמר לפטר, אם תרצה להגיד שנתקל זה לא פושע, גם ראשון, גם כשיפטר במשהו נפל. אומרת הגמרא, לא. ראשון ודאי פושע הוא. בעצם הגמרא מסיימת ואומרת, ראשון ודאי פושע הוא. זה עלי בדי רבה. אומרת הגמרא, שני, הגופו מחייב, דאב לא לעמוד ולא עמד. הממון לא פטור, דאב דאמר, להביר אליו ונבריתיה. הכוונה היא כזאת, שני חייב על, על גופו. למה? כי היה צריך לעמוד ולא עמד. אבל השלישי, אבל על, על הבור שהוא חייב, אבל לא עשית את הבור שלי. מישהו אחר עשה את הבור שלי. מסביר אז רש"י ואומר, אז לפחות מישהו אחר שיתחייב בדבר. אומר, לא. מישהו אחר לא צריך להתחייב בדבר הזה. למה? מכיוון שמפקיר נכסיו, כי רבא סובר שמפקיר נכסיו ולכן יהיה פטור. מכיוון שככה, רבא אומר שמפקיר נכסיו יהיה פטור. ובעצם המשנה שלנו, בדף כ"ח עמוד א', אנחנו ראינו מחלוקת בין רבי מאיר לבין רבנן. ונשבירה כדור ושתי רבים וחולק אחר במים ושנוקה בחרסי החיה. רבי יהודה אומר, מתכוון חייב ולא מתכוון פטור. אז אני בדי שיטת רבא, רבא סובר כנגד אביי, הוא סובר שכאן מדובר במקרה כזה, ש, שנתקל, שלפי כולם נתקל פה שערק לו. מכיוון שהוא נתקל באונס, אז אני בדי רבי מאיר חייב, אני בדי רבנן חייב ופטור, אבל אם נתקל ברצון, לפי כולם, צריך להיות חייב. אומרת הגמרא, אז זה מה שהגמרא אומרת, ראשון ודאי פה שהוא, כי נתקל פה שער. שני, הגופו מחייב, דאב לא לעמוד, על גופו מחייב, כי אבל לעמוד, ולא עמד, הממונו פטור, דאב לא, דאב לא, אי בירה, לב ענה קראתיה. מחייב כל, סליחה, לב ענה קראתיה. אז אני לא קראתי את זה, שואלת הגמרא מיתי, ומקשה הגמרא לדבר הזה, כתוב, כולם חייבים על נזקי גופו, פטורים על נזקי ממונו. הרי כתוב, מה כתוב המשנה, שכולם חייבים על נזקי גופו, ופטורים על נזקי ממונו. והכוונה, כל הממונו יהיה פטור, אותו דבר גם הראשון יהיה פטור על נזקי ממונו. אומרת הגמרא אליו, אפילו הראשון יהיה פטור. אומרת הגמרא, לא, דבר מראשון, חוץ מהראשון. שואלת הגמרא, אבל כולם קטני, הרי כולם אמר כולם קטני. אמר רבא דבר רבא, כל הנזקים, מדובר שכל הנזקים יהיו פטורים. שואלת הגמרא, היי מאי, איך זה הולך? היא אמרת בשלמה, אפילו הראשון, היינו די קטני כולם. אם הייתי אומר שאפילו הראשון, לכן אמר לי כולם. אלא היא אומרת, לבר מראשון, מהי כולם? ליתן נזקים. אתה רוצה להגיד לי שכל הנזקים יהיו חייבים, יהיו פטורים. אבל הראשון שהוא המזיק, אז לא. אלא ודאי משמע מכאן שגם הראשון יהיה חייב, אלא רבא משנה את הטעם שלו. אלא אמר רב הראשון חייב בין בנזקי גופו דשני, בין בנזקי ממונו דשני. עכשיו הוא לא מדבר לגבי נזקי ממונו. באמת לגבי נזקי ממונו, אז לא מדברים כאן לגבי נזקי ממונו שהזיקו. כי ממונו תמיד הוא יהיה פטור. למה? כי מפקיר נכסיו לאחר, מפקיר נכסיו לאחר, אני בדשתת רבא, מפקיר נכסיו לאחר שהוא שם נפלו, אז הוא יהיה פטור. אז כשהרבא אומר, ראשון חייב בין בנזקי גופו של שני, בין בנזקי ממונו של שני. למה לגבי נזקי גופו של נזקי ממונו של שני? כי הוא חייב על הכל. השני חייב בנזקי שלישי בנזקי גופו ולא בנזקי ממונו. השלישי חייב בנזקי של שני, השני חייב בנזקי שלישי, דווקא בנזקי גופו ולא בנזקי ממונו. מה היא טעמה? אבל לבור ולא מצאו לבור שחייב בו את הכלים. שזה הבור ולא מצא לבור שחייב בו את הכלים. אז מסביר אז רש"י ואומר שעד עכשיו אנחנו הבאנו שהחפצים שלו הזיקו. עכשיו אנחנו אומרים שהוא הזיק חפצים של מישהו אחר. וכמובן, כמו שאנחנו אמרנו, לגבי גופו של אדם, זאת אומרת, זה לא מדובר כאן לגבי נזקי ממונו, מדובר רק לגבי נזקי גופו בלבד. הרי זה ראשון תמיד יהיה חייב משום בור, שכן השני לא יהיה חייב משום בור. אומרת הגמרא בסדר גמור. אני חדש מועד דאמר כל תקלה בור, אלא לרב דאמר אי אף קורא אין, אי לא לא, מה יקל מהו. בשלמה לי בדי רב שמואל אומר שכל תקלה הכוונה, בן אדם שהזיק, גם אם לא הפקרת את הבן אדם עצמו, אז גם זה נקרא בור. אז אם כן במקרה כזה מצוין, אז זה נקרא, גם הבן אדם עצמו נקרא בור. אומרת הגמרא, אלא אני מדי רב דאמר אי אפקרי איני לא לא, מה יקל הממר? הבן אדם לא מפקיר את עצמו. ואם כן, אני מדי שתת רב שאומר, אם הפקרת את זה, זה בור, לא הפקרת את זה, זה לא בור. אז בן אדם לא הפקר את עצמו, למה הוא יחייב משום בור? אומרת הגמרא, לא למקי דאמר. באמת, כמו שאנחנו אמרנו מעיקורי בהתחלה, שמדובר, אם אני הזקתי או הממון שלי איזי. דרך גם הרב עדה ברמנוי וכבי דרבינו שהוספו כולם בכלים. בא רב עדה ברי דרבינו ואמר שהוספו כולם בכלים. מסביר אז רש"י ואומר ככה. מה שאנחנו אמרנו, סליחה.
דילקתי, אלא לרב דאמה יפקירי איני לו, לא, מה יקלה מהמה? לא עולם כדאמה מעיקרו, בדקה שלהם כולם חייבים. מה יהיה קשה לך? מה זה כולם חייבים שאנחנו אמרנו? אגב, זה הכוונה כולם חייבים על נזקי גופה ופטורים על נזקי ממונה. אומרת, מה, תראי מה עבדה ברמנו, יקמד רבינה, שהוסקו כלים ושכלים. מדובר שהכלים הזיקו את הכלים של מישהו אחר. מכיוון שהכלים שלי הזיקו את הכלים של מישהו אחר, וזה פטור ולא יהיה חייב. מסביר אז רשי ואומר, רבשי ואומר, שבאמת הדברים שרבה זה גם כן עלי בדי רב, גם בכלי בדי שמוע. זאת אומרת, אפילו על בדי שמוע די אמר שאם הוא לא הפקיר אז זה בור, מדובר דווקא לבמומום. אבל בגופו של אדם זה לא נקרא בור, יחייב גם כן על נזקי כלים. ובמונו של הראשון לשמואל, לא משנה אם הפקיר את זה, לא הפקיר את זה, זה בור. ולרב, אם לא הפקיר את זה, חייב בכל שום. והיא הפקיר את זה, אז זה בור, שהרי הוא נתקל מעצמו והוא פושע הוא. ומונו של שני פטור, אף אגב שנזקי, אף על נזקי גוף השלישי, למה דנזק המופקר על ידיו, אונוס הוא. וגם אם לא הפקיר את זה, שור וטפח בהפה, הכוונה שהרי בעצם הוא אנוס. אז בעצם מה שרבה בא להגיד זה גם אני בדי רב, גם אני בדי שמואל. שאין כן, אני בדי שמואל. אנחנו לא אכפת לנו אם הוא הפקיר את זה או לא הפקיר את זה, כי בן אדם לא עצמו, שהפקיר את זה, זה לא משנה שום דבר. גם אם בן אדם אותו לא הפקיר את זה, הוא נחשב בגדר בור. אבל מה? הוא מוסיף ואומר לנו כאן, גופו של אדם הוא ולא בור. הוא מוסיף ואומר, אין הכי נמי על בן אדם שיהיה חייב. מה שאין כן, לגבי החפצים שלו, מדובר שהוא הפקיר את החפצים שלו, ולכן הוא יהיה פתור אחרי זה. לא, לא מדובר שהוא הפקיר, אבל בשיטת רב, הוא מדובר שהוא כן הפקיר את החפצים שלו. בוא נראה עוד קטע אחד של המשנה הבאה בסייעתא דשמיא. אומרת המשנה, זה בא בחביתו וזה בא בקורתו. יש שתי אנשים, אחד מגיע בחבית ואחד מגיע בקורה. נשברה קדוש של זה בקורתו של זה, יהיה פתור. אם אחד קדוש של זה נשברה בקורתו של זה, אז הוא יהיה פתור. למה? של זה רשות להלך וזה רשות להלך. מסביר הזה המאירי ואומר שמדובר שתיים הלכו ביחד ונתקלו אחד בשני וזה נשבע אחד ביחד בשני. אומרת הגמרא, היה בעל הקורה ראשון, הוא בעל החבית אחרון. מה הדין אם בעל הקורה היה ראשון ובעל החבית היה אחרון? עכשיו נשברה חבית בקורה פתור. כתוב בעל הקורה, למה? מכיוון שבעצם בעל החבית הולך, בעל הקורה הולך, ובא בעל החבית, הלך יותר מדי, ונתקל בזה. למה הלכת להתקל בזה? זה פתור בעל הקורה. ואם עמד בעל הקורה חייב, אבל אם הוא עמד, בעל הקורה יהיה חייב, כי בעל הקורה צריך להודיע להם, סליחה, אני בא לעמוד כדי למנוע את הדבר הזה. ואם אמר לבעל החבית, עמוד פתור, אבל אם הוא בא לעמד, וכמו שאנחנו אמרנו, אני ודרבי יוחנן בדף למד אלף עמוד אלף, שאם הוא אמר לבעל הקורה, לבעל החבית תעמוד, מה הוא התכוון להגיד לו? סליחה, תעמוד, גם אם אני רוצה רק לנוח, מותר לו, הוא יכול להגיד לו לעמוד וזה יתקדם. היה בעל החבית ראשון ובעל הקורה האחרון, מה הדין בעל החבית הוא ראשון? ובעל הקורה האחרון, מסבירה הגמרא ואומרת, נשברה חבית בקורה חייב. אם נשברה חבית בקורה, אז במקרה כזה הוא יהיה חייב לחלוטין. אומרת הגמרא, ואם עמד בעל החבית, פטור. אם עמד בעל החבית פטור, אז בעצם אם בעל החבית ראשון ובעל קורה אחרון, אם יש בעל החבית בקורה חייב, למה כי בעל הקורה דחף לו את הקורה בפנים? ואם עמד בעל החבית פטור, ואם אמר לבעל הקורה עמוד, חייב. אותו דבר, אם אמר בעל לבעל הקורה עמוד, יהיה חייב בדבר כזה. והמשנה מסיימת ואומרת, וכן זה בא בנרו וזה בא בפשתנו. כלומר, אחד הולך עם נר ואחד הולך עם פשתן. אז אם נתקלו אחד בשני, שניהם יהיה חייבים, אחד קדימה, אחד אחורה, כמו כאן, גם בנר ופשטן, ולא תגיד שבעל הנר צריך להיות חייב ובעל הפשטן יהיה פטור, לא, בעל הפשטן צריך להיזהר שהדברים שלו לא ייגעו בנר, שבן אדם מחזיק את זה ביד שלו. ובואו נראה קטע אחד קטן של הגמרא. אומרת הגמרא, בא ימיני רבא בר נתן מרב עונה. שואל רבא בר נתן מרב עונה, המזיק את אשתו בתשמיש המיטה, מהו? במקרה כזה. כי בדבר שהוא כאבית פטור, מכיוון שהוא עושה דבר שהוא כאבית פטור, עוד דילמה שנגיד, היא באה אלה ליוני, היה צריך לבדוק, איפה הוא הולך? אמר לי, אמר לו, ככה את הניטוע, ראינו בריתא שאומרת שלזה רשות להלך, וזה רשות להלך. אז אם כן אתה רואה שכל אחד יש רשות להלך, אז הוא יהיה פטור. אותו דבר גם כן כאן, בן אדם שהזיק את אשתו בתשמיש המיטה, צריך להיות פטור. אולי אתכם מה מראה והקל וחומר. יש כאן קל וחומר שיהיה חייב. מה יהיה שזה לרשותו נכנס וזה לרשותו נכנס? נעשה כמי שנכנס לרשות חברו וחייב. הרי לגבי יער, שאנחנו אמרנו שמישהו הרג את השני וחייב גלות, אז מה אנחנו? כל אחד נכנס לרשותו. ובכל אופן אתה אומר שיהיה חייב. זה שלרשות חברו נכנס וכל שכן, הרי כאן הוא נכנס לרשות האישה, אז על אחד כמה וכמה שיהיה חייב. אלא הקטני, אלא תגיד ככה, שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך. למה הכוונה? כמו שתיהם רשות להלך. אז אם כן, אתם תרוויו כהדדינים. הכוונה שתיהם, כל אחד ואחד יכול להיות, ללכת במקום שלו. אחא, איהו כאביד מעשה והיא לא. הרי כאן הוא עשה את המעשה והיא לא. דכתיב, ונחיתו הנפשות העושות מקרבם.
סליחה, והיא לא. שהייתו גמר באקטיב, רק ראינו בפירוש שגם היא עושה מעשה. כתוב, ונחלטו לפשוט לעשות בקרב המעם, אז אם כן, אתה רואה שגם האישה חייבת על הדבר, על, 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 על ניוף. אומרת הגמר, כן, על הלטר ויהו איתלם. לשתיים ישנה, אבל איו, הוא, מעשה הוא דקאבית. זאת אומרת, הוא עשה את המעשה, אלא יש טענה. אז היא משתתפת באירוע, אז היא חייבת על, ה, אז היא חייבת על האירוע. אבל לגבי מעשה, הוא עשה את המעשה. ואגב, הרמב"ם פוסק להלכה, שאין הכי נמי בן אדם שהזיק את אישו בתשמיתה, יהיה חייב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.